המקום שלי הוא סמי עופר. אני מניחה שעוד אנשים אוהבים את המקום הזה. כי שם אפשר לשכוח מהכל. לשיר, לאהוב, להתעצבן ולהרגיש. אבל יש עוד משהו שהמקום הזה מזכיר לי. שם הכרתי את חבר שלי. התאהבתי ולא רק בלהיות אוהדת. כשאנחנו שם יחד אני פשוט שוכחת מהכל ונהנת מכל דבר אחר. אני אוהבת את המקום הזה שמותר להרגיש הכל. כאן באצטדיון הקבוצה שלי הגיעה להישגים שלה. כאן אני נשארת לקבוצה שאוהבת בדיוק כמוני. האווירה שאנשים מצליחים לעשות בה, גם כשיש זמנים קשים, היא הכי מיוחדת והכי יפה שיש. ואין כזו בשום מקום אחר. אז אם שאלתם מה המקום שלי, האצטדיון זה המקום שלי.